הפציינטים הבאים שלי להיום. משפחת פלג, אבנר ואביטל, 2 ילדים, רועי ויעל. נראה לי היה בסדר שבוע שעבר, ילדים חמודים בסך הכל, רבים. בסדר. כן? שלום! שלום. תשבו בבקשה. תודה, תודה. וואי, זה דרך לפה. מה? כן, אם את יכולה בבקשה את המזגן. את המזגן אני כבר הדלקתי על מינוס 19 מעלות. לא בטוח שזה מספיק, אביטל נורא. עוד פחות, זכרתי מה היה פעם שעברה. תודה. מה שלומך? איך עבר השבוע? מה ספרו לי? חוויות? איך הרגשתם? אביטלי. אני אתחיל. הוא מאוד אוהב שאני אתחיל. טוב, מאיפה אני אתחיל? על מה דיברנו? על יעל ורועי? על הריב שלהם. תראי, זה לא כזה עבר לנו משבוע שעבר. שבוע הם רבו, זה היה נוראי. רועי קשה לו עם האור בחלון. נורא רגיש. הוא נורא רגיש. הוא נורא רגיש. הוא ילד רגיש מאוד. מציק לו כל דבר. טוב, אבל זה הבכור שפתאום נכנס לו. לא, מאוד מאוד מציק לו. הוא גם יעל מציקה לו, הוא מפיל אותה. היא פותחת... ויעל לא פריירית. ויעל לא פריירית. היא לא פריירית, היא נודניק מנומס. נודניק. אוקיי, אז בעצם יעל ורועי, מה... אז אמרנו אח בכור, ילדה שנייה בעצם, עם האחים, ובעצם מה שלמדנו... ובעצם... לא אח בכור, רועי. הוא לא אח בכור. רועי, יש לנו עוד ילדה, יפעת. לא דיברנו עליה. בבית גרה? כן, גרה בבית. גרה איתנו. אוקיי, לא סיפרתם לי עליה כלום, כלומר, מה, יש לה איזה משהו? מה? לא סיפרנו. טוב, מה יש לספר? זה לא בשביל פה. זה לא... למה, מה קרה? יפעת היא... איך נגיד את זה? מושלמת. היא מושלמת. מושלמת. יפעת היא מושלמת, תראי, היא בעצם מנהלת איתנו את הבית. היא כמו עוד הורה. היא כמו עוד הורה בבית, ומגיל קטן היא בעצם עוזרת שלי. מה נניח, מה קורה ברגע שיפעת, רועי ויעל, נכון? מה יפעת עושה כשהם רבים? איפה היא נכנסת? היא מרגישה קצת מקופחת, משהו? היא מתלוננת? היא מושלמת. יפעת היא מושלמת, אני לא יודעת איך היא מושלמת. נחזור אליה, רועי הוא מאוד רגיש. נחזור לרועי ויעל. כן, רשמתי רגיש. כן, רגיש רגע, לא רשם מה לא רגיש, סופר דופר רגיש. מה שאת לא רשמת זה שבעצם הוא יודע לבנות פאזלים, אבל זה קצת אולי מראה על דיסלקציה. ולדוגמה, יעל מאוד מציקה לו, היא קמה בבוקר, היא בכוונה אוכלת בקור. את מקשיבה? אני מרגישה שאת לא מקשיבה לי. אני מאוד מקשיבה. היא לא מקשיבה לי. אוקיי, אז תתני לי שנייה לדבר, בשמחה אני אקשיב לך אחרי זה, רק אני חושבת שיש כאן... אפשר לשתות פשוט? אני לא מבינה. כן. אז תרשמי המשימה הבאה לשבוע הבא. אם אני אראה משהו. כן. לחפש ולמצוא פגמים ביפעת הבכורה. יפעת הבכורה. פגמים? פגמים, מה, ביפעת פגמים? כן, הנה, שהיא עושה... דבר ראשון, שלא לדבר על זה. פגם. פגם משהו רע. פגם לא טוב. לא מושלם. גם. אצל יפעת, תראי, יפעת יש לה... אין לה פגמים. אין לה פגמים. תראי, היא מושלמת. המשימה... אביטלי, אז אביטלי... בסדר, תודה רבה. אביטלי. נמצא פגמים, מה? יש לי פגם, פגם מאוד פגמי. היינו אצל סבתא מרגות. וזה היה מאוד קשה, כי יפעת היא כבר בת 3. אנחנו מצפים ממנה. והיא פתאום באמצע אמרה שהיא רוצה ללכת לשירותים, וסבתא מרגות מאוד נעלבה. היא כבר בת 3. אנחנו מצפים ממנה. זה לא היה. וזה לא היה. איך שיצאנו, אני בתור אימא מאוד טובה, אמרתי לה, יפעתי, זה לא היה.
אני רוצה פגמים. זה לא פגם. פגם זה שקרנית, רמאית, מקללת, לפעמים מרביצה לאחים הקטנים. לא מסכימה להיכנס לאמבטיה, שופכת חול על הראש חול. גונבת צעצועים, אוכל מלא ממתקים. בורח לבלשנה בלילה. זה פגמים. יש דברים כאלה. זאת לא יפעתי שלנו. אתם תחפשו ואתם תמצאו. זה אולי... פגמים. זה רע. זה... זה מתאים, אולי לרועי. רועי, זה מסתדר, זה רועי. גם איטלי. שבו סביבך הכל פורח אם אתה צעיר עדיין ושיכור ולא מיין זוהי אשמתו של הירח המביט ממעל וזורח זוהי השעה אינך צריך עוד להמתין הרי אני כל כך קרובה לא איני טועה זוהי השעה אתה יכול איתי לשבת וללחוש את המילה המובילה לאהבה זה הרגע לאהוב זה הרגע לאהוב זה הרגע לאהוב זה הרגע זה הרגע לאהוב זה הרגע לאהוב זה הרגע לאהוב זה הרגע זה הרגע לאהוב זה הרגע האורות קווים אחד אחד הלילה אור בודד מאיר עדיין הוא האור שבעיניים עוד מעט אלינו מלמעלה יחייכו גמל אחרי שמיים זוהי השעה אינך צריך עוד להמתין הרי אני כל כך קרובה לא איני טועה זוהי השעה אתה יכול איתי לשבת וללחוש את המילה המובילה לאהבה זה הרגע לאהוב זה הרגע לאהוב זה הרגע לאהוב זה הרגע זה הרגע לאהוב זה הרגע לאהוב זה הרגע לאהוב זה מזל טוב ליפעת היקרה שלנו ליום ההולדת העגול. אנחנו שולחים לך הרבה נשיקות וגם לכל המשפחה. להתראות מסבא וסבתא שאוהבים אותך מאוד. יפעתי לשמחת חיי, אהובתי, אני מאחלת לך המון מזל טוב ליום הולדתך ה-30 ואני לא חדלה להתגעגע אלייך. נשיקות, אוהבת אותך מאוד. סבא גם. וללחוש את המילה המובילה לאהבה זה הרגע לאהוב זה ליפעת, כלתנו האהובה לרגל יום הולדתה ה-30. יפעת חמודה שלנו, אנחנו מאחלים לך יום הולדת שמח. אנחנו מאחלים לך הרבה שמחה ובריאות ונחת והגשמה, ואנחנו פשוט מאוד מאוד אוהבים אותך. הרגע לאהוב זה הרגע לאהוב זה הרגע זה הרגע לאהוב זה הרגע לאהוב טוב, כאמור, כמו שהסברנו, הרוב הרמדיאני הירדני. סתם. תודה. יש לי שאלה, מורה. שאלות נוספות בבקשה. ב-1972 בעצם אנחנו סיימנו לפורום, משנה ספונה של בחוץ, ופתחנו את זה למרכז המתמחים להנאתכם הרבה של כולם ללא יוצא מהכלל. אפשר לקחת את זה איזה נורא מוקלט. Once upon a younger year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my
father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me. Light a fire they can't put out, carve your name into those shining stars. He said go venture far beyond the shores, don't forsake this life of yours. I'll guide you home no matter where you are. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. When I was just a kid I heard him say, when you get older your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day באלה השפתיים לפטפט היא אוהבת, כך באמצע השיעור המורה כך מתלוננת. עם כהן מוריה ועם בנות שפמן, ועם הבן דוד תמיר כמובן. 30 שנה של להיות חברה כל כך טובה, להיות מורה כל כך טובה. המשך חיים של משמעות ושמחה. מזל טוב. יהיה לך ממילא יום הולדת שמח. ברוכה הבאה למועדון הכי שווה באזור כרגע, מועדון 30. נבלה לפחות חצי עשור ממנו ביחד. המשיכי להיות כזאת מהירה ומתוקה וחברתית ואוהבת ואהובה. אנחנו אוהבים אותה. לילה טוב. יפעתי, הבדודה שתמיד הולכת איתי לאורך כל הדרך. המון המון מזל טוב. שתהיי תמיד שמחה ומאושרת בכל מה שאת עושה ומהמשפחה שלך. ושהשם יברך אותך בכל הברכות שתרצי ושיצליח את כל מעשה ידייך. יפעת קשה מקסימה, שיהיה לך המון מזל טוב. יום הולדת 30. זה כיף לראות ב8 שנים איך ילדה טובה מבית טוב הופכת לאישה עם המון המון תכונות והמון המון כישרונות. אנחנו נושא גאים בך, הכנסת לנו המון נופח והמון שמחה למשפחה. Love you. את ודודתי היקרה, אני לא אשכח סכנ"שים לתוך הלילה, בתקופה שעוד לא ידעו מה זה סכנ"שים. אני לא אשכח איך נזפת בי כשהתלבטתי אם להמשיך או להפסיק את הקשר עם אפרת. אני חייב לך הרבה, אוהבים אותך, מזל טוב. זהו, ידעתי. תגידי, מצאו מקצוע את ההתחלה. יאללה, כן. תפסיקי סכנה מסך, אבל יש לך... טוב, אז אנחנו בעצם משפחת פלג, כמו שאתם רואים. אז תתגברי על זה, את נשואה לי, צריכה להתרגל. חופרים! אז תעשי את זה, די. מה? תראי את הכפול, כדי שזה ייראה כאילו שאני מתעניין במה שלא מעניין. כל הייתי ממש רצינית, ואתה הצחקת. אבל ככה זה הופך להיות יותר כיף, אחרת זה יהיה... כיף זה לא. טוב. אולי תעשה את זה אתה, תגיד אתה. מה? גם אני אעשה את הפרצוף. יעלה ויבוא, יעלה ויבוא, יעלה על הר נבו זה האיש אשר יראנה, ואליה לא יבוא. יעלה ויבוא, יעלה ויבוא, יעלה ויבוא, יעלה ויבוא, על גלבוע כגבעול יעלה נורא המלך, יעלה נורא המלך ואחרת בלבבו. יעלה ויבוא, יעלה ויבוא, יעלה ויבוא, יעלה ויבוא. מן העמק אל ההר בקולם כהן תקרא, תקרא לי מגבוה.
יעלה אל הר תבור הברק אשר הגיח והאש בעקבו יעלה ויבוא יעלה ויבוא יעלה ויבוא יעלה ויבוא לכרמל בנתיבו הנביא שרכב יש לו בשמיים רכובו יעלה ויבוא יעלה ויבוא יעלה ויבוא יעלה ויבוא יעלה ויבוא אני רואה אותם בחיי ובמותם ומולידי בדרך מן העמק אל ההר וקולם כהה נקרא לי מגבוה יעלה ויבוא יעלה ויבוא יעלה ויבוא יעלה ויבוא יש נשמה אהובה שבגיל 30 יש לה בעל מדהים, 2 ילדים מיוחדים, תואר ראשון, תואר שני, מטפלת מינית, מטפלת משפחתית, מטפלת זוגית. תמשיכי רק לעוף על עצמך. מתה עלייך ופשוט גאה להיות חברה שלך. נשיקות והמון מזל טוב. יפעתי היקרה, לא נשאר לי לאחל לך שכל הברכות שאת רוצה יתגשמו וכל מה שאת מאחלת לעצמך לכבוד היום הולדת העגול. אוהבת המון המון, עדי. יפעתי אהובה שלי, יום הולדת 30 שמח. אנחנו מכירות כבר 5 שנים, אז אני גאה לקחת חלק בסרטון יום ההולדת שלך, וגם אביבי פה, וגם הכבשים במושב, ואני מאחלת לך יום הולדת שמח, אוהבת ומתגעגעת. אביבי, את רוצה להגיד משהו ליפעת? היי יפעת, רציתי להודות לך חברות משמעותית וטובה וכנה ואוהבת. שיהיה לך המון המון מזל טוב. שכל מי שהולך לדעת את השם תודה ולברכה יחד עם הרמב"ם מאוד מתוקים. שריכטה יקרה מכל, מזל טוב ליום הולדתך ה-30. זה גם תהיה הזדמנות נורא נחמדה להראות לך את הבית שלנו. בסך הכל נחמד. תראי, ככה עברו הרבה גלגולים, ולמרות זאת אנחנו חברים הרבה שנים. תבוא עלייך, יבואו עלייך השפע והברכה, ואז פחות חדר וראינו תמונה שלך בעיתון, בעיתון. בקיצור, מזל טוב, מלא שמחה ואושר ומלא כיף ובחירות טובות. מאוד אוהבים אותך. את יקרה. או איך שאומרים אצלנו, כבר לא ילדה. מאחלים לך מזל טוב ואין סוף ברכות. שתמשיכי להיות מוצלחת שכזאת, חכמה ומוכשרת. עד השעות הקטנות של הלילה, חופרת. רבת פעלים ותחומי עניין מגוונים. מטיפול משפחתי ועד קלות. מגידול ילדים ופלפולי מסכת האור. שתמשיכי לשאוף, להתפתח ולצמוח. כך לעולם לא איתם הכוח. מאחלים עד 120, אושר בריאות ואת כל הטוב שבעולם, עם רענן הילדים ומשפחותיכם כמובן. שזכינו לחברים כמוכם, והלוואי שגם את חגיגות ה-50 נזכה לחגוג ביחד איתכם. בכאב מצאתי אושר, באור גדול מצאתי חושך, כל השקרים סופם אמת, וכמה יש לי עוד לתת. את השירים שלא כתבתי, לאהבות שלא אהבתי, הכישלונות הם מול כולם, וניצחון אחד קטן.
שלנו. מזל טוב, יום הולדת שמח, שיהיה לך עוד הרבה שנים שמחות ובריאות. זהו, המון מזל טוב. יש לי עוד לתת את המילים שלא כתבתי. שקרנית, רמאית, היא לא מקללת, מרביצה אוכל מקללת באמבטיה. לא מספיק להסתבל, צורחת, מעירה את הילדים מתוך קטנה. אוכל ממתקים כל היום. לא מספיק לאכול חביתה. רמאית, מרביצה. תמיד. אני לא יכול עם זה, אני לא יכול, את הורגת אותנו. דוגמאות. רמאית, שקרנית. רנית לפעמים. חוזר מהגן עם צעצוע של ילד אחר. מסעית. שקרנית לדוגמה, תרשמי רמאית לדוגמה, לא מסכימה להתרחץ לפעמים, יש לה לפעמים קינים והיא לא מסכימה לך להוציא. גונבת צעצועים של איתי מהגן, יכול להיות מסעיות. יש לה בעיה, יש לה אבא דביל. זה הבעיה. לא מסכימה להיחגר ברכב. אוקיי, עוד פגם, אני רוצה שעד שבוע הבא תבואו עם פגמים. הורה שחושב שהילד שלו מושלם, זו בעיה. פגמים. אני רוצה פגמים, רעים. היא שקרנית. היא גנבה מהגן. אני לא מקווה שזה מצחיק לקרות מאיתם. היא גנבה מהגן מוצצים. והיא שקרנית, והיא לא רוצה להיכנס לאמבטיה. שאנחנו אומרים לה את זה. החביתה היא לא יכולה לתת ממתקים, שוקולד, ביסטי. מזכיר לכם? את יפעת. רועי, היא מתלוננת. יפעת היא מושלמת, אני לא יודעת איך היא מושלמת. זה לא הבא. בוא נעבור לרועי ותמר. אז תמר... נחזור אליהם, רועי הוא מאוד רגיש. נחזור לרועי ויעל. כן, רשמתי. כן, רגיש רגע, לא רשם. לא רגיש, סופר דופר רגיש. מה שאת לא רשמת זה שבעצם הוא יודע לבנות פאזלים, אבל זה קצת אולי מראה על דיסלקציה. מאוד... למשל אני אומר לו, לך תשלוף שיניים עם סמול, הוא מתחיל לבכות. אוקיי. מאוד מציקה לו, היא קמה בבוקר, היא בכוונה אוכלת בקור. כן, מה הדיאגנוסטיקה? לא, אנחנו בשיח, את לא מרגיש לי... את מקשיבה לי? יש לו נקעים בה? אוקיי. אוקיי, לא יצאתי לכם, לשתות. אוי, אנחנו מאוד נשמח, באמת. שעות אנחנו מסתכלים. אוקיי. זה לא... די, ותגידה, תודה רבה. אני סודה עם קצת סיום.